היי יוש, כאן ג'ואנה. אומרים שכסף מסובב את העולם. זה נראה כאילו כסף מסובב לאנשים את המוח. סליחה, מה המחיר של המוצר? מתוקה שלי, הנה. יש פה מדבקה עם מספר. זה המחיר. זה לא כאן בשביל היופי. למה כל כך יקר פה? כי דאדי החליט שאנחנו לא מכניסים מספיק מהחנות, אז את תשלמי יותר. מה נראה לך? ברמי לוי יותר זול. יפי, רמי לוי 2 מטר מפה. את מוזמנת להיב את הוואט שלך לשם. ואז כשהחשבון נגמר. כמה אני חייבת לך? כמה מגיע לך? כמה הנזק? כמה הנדוניה? מה החוב שלי? אנחנו בשיעור אלתורים פה? מה העניינים? וואי, איך הגעתי ל-300 שקל? כפרה, בבית הספר היסודי למדנו חשבון. כשמחברים את סכום מחירי המוצרים שקנית, מגיעים ל-300 שקלים. מאוד פשוט. מקסים מה שהולך שם עם הציפורניים. איך את מנקה בסוף החרבנה?